בעזרת השם נעשה ונצליח, אנחנו נלמד עוד כמה מילים באיגרת הקדושה של רבנו הרמב"ן, רבי משה בן נחמן, שכותב באיגרת לבנו, אחרי כל המידות הטובות, שילמד ויפיק את הלקחים מהלימוד, כותב ותפשפש במעשיך, בבוקר ובערב, ובזה יהיו כל ימיך בתשובה. הפירוש של זה, שאדם יבוא ויעשה חשבון נפש. חשבון נפש, שהאדם יעצור רגע, ויחשב ויפשפש. ובכן, הדבר הזה של חשבון נפש, חז"ל באו ודיברו בשבחו עד מאוד. הגמרא אומרת במסכת בבא בתרא, בדף ע"ח עמוד ב', אמר רבי יוחנן, מהי דכתיב? פסוק בספר במדבר, פרק כ"א, פסוק כ"ז, על כן יאמרו המושלים בואו חשבון, אלו המושלים ביצרם. בואו חשבון, בואו ונחשב חשבונו של עולם, הפסד מצווה כנגד שכרה, ושכר עבירה כנגד הפסדה. זה אומר שאדם שיודע לבוא ולעצור, רגע, מה אני עושה? בשביל מה אני כאן בעולם? הדבר הזה הופך את האדם. ברגע אחד, האדם יכול להפך לאדם מיוחד. אדם ששם לב למעשים שלו, אדם שיודע למאין באת ולאן אתה הולך, ולפני מי אתה עתיד ייתן דין וחשבון. זה מה שכותב המסילת ישרים בפרק ג', שהעצה הייעוצה לבוא ולהתבונן בדבר הזה, ואיך לצאת מגן המבוכה, גן המבוכה, איך לצאת, זה בואו חשבון. בואו ונחשב ונבדוק מה קורה, להיכנס בדרך הזאת, לא להיכנס בדרך הזאת. זה המושג הזה של החשבון נפש, של הבדיקה. כמו שהאדם שיש לו ביזנס, אם הוא לא בודק אותו, הביזנס יקרוס. הביזנס יפסיד. אפילו שנראה הכל ביזנס מצליח ויש מחירות, אבל הלו, אתה לא שם לב, אתה לא בודק, אתה לא חוקר, אתה לא שם לב כמה הוצאת, כמה הכנסת, כמה אתה מוכר, כמה אתה מכניס, אתה פושט את הרגל. ולא משנה. סיפרו לי שהיה פה איזה תוכנית שהביאו איזה שף אחד מצליח לכל מיני מסעדות שלא מצליחות, שישכלל אותם. אז הביאו אותו לאיזה מסעדה, הוא טועם את האוכל, וואו, אין כזה דבר, כזה טעים. טוב, אומר אני אבוא בצהריים, אני אראה אם אין אנשים, אולי אין פרסומת. המסעדה מפוצצת אנשים, מפוצצת אנשים. אומר אוכל טעים, מסעדה מפוצצת, מה, איפה הבעיה? למה אתם רק בהפסדים כל חודש? בסוף עלה לו רעיון להסתכל במחירון. כמה הם מוכרים כל מנה? הוא גילה שהחומרי גלם שהם קונים עולים יותר מהמנה אחרי שהיא מבושלת, אחרי עבודה, אחרי כל הדברים. זאת אומרת, מי שחישב את המנה טעה בעשרות אחוזים. אז הוא לימד אותם ואמר להם, כדי להרוויח אתה צריך לבוא ולהכניס חומרי גלם, פלוס שעות עבודה, פלוס גז, פלוס חשמל, פלוס ארנונה, פלוס הכל. נחלק את הכל לפי חודש, לפי שעות, לפי ימים, ואז להוסיף עוד 40% על כל ההוצאות, ככה אולי אתה תתחיל להרוויח, אולי. אז יוצא שלא משנה כמה שיש לך אנשים. יש לך אנשים במפעל, אבל הפוך, כל בן אדם שקונה ממך מנה, אתה מפסיד כסף. צריך להתפלל שלא יבואו אליך אנשים. כי אם לא יבואו אליך אנשים, אתה לא תפסיד. אם באים אליך, כל בן אדם שאוכל אצלך, קונה מנה, אתה מפסיד עליו כסף. זה בדיוק מה שקורה בעבודת השם. אדם שלא בודק, אדם שלא מתכנן את החיים שלו, אז כל יום שעובר הוא מפסיד כסף. או אתה מפסיד עוד יום, אתה יודע מה זה? הפסדת עוד אלפים של דקות ושניות בכל רגע. והיום הזה מה נהיה? כתרוג עליך. הלו, עבר עליך כל היום, לא עשית זיכוי הרבים, לא עשית חסד, לא למדת תורה, רק בזבזת את החיים. אפילו אם לא עשית כלום, ישנת כמו פגר מהבוקר עד הערב, מהערב עד הבוקר. אבל אתה בזבזת את כל הדברים הללו. זה נקרא תפשפש במעשיך. ובאמת חז"ל, כמה וכמה פעמים באו ודיברו בדבר הזה שהאדם חייב לבוא ולפשפש ולמשמש ולבדוק כל הזמן את המעשים שלו.
כי האדם הוא מאוד מאוד משוחד. זה גם במסילת ישרים, במידת הנקיות. כותב המסילת ישרים שהאדם הוא נגוע. האדם הוא נגוע, לא משנה מה אתה תעשה, תמיד זה יהיה עם הנגיעה. כי זה תמיד יוצא שאתה, אם האדם לא בודק את עצמו, תמיד זה יהיה עם הנגיעה. לכן אומרת הגמרא במסכת עירובין בדף י"ג עמוד ב', תנו רבנן שתי שנים ומחצה, 2.5 שנים, נחלקו בית שמאי ובית הלל. הללו אומרים נוח לו לאדם שלא נברא יותר משנברא. עדיף שלא נברא. והללו אומרים נוח לו לאדם שנברא יותר משלא נברא. נמנו וגמרו, נוח לו לאדם שבאמת שלא נברא יותר משנברא, עכשיו שנברא יפשפש במעשיו, ואם רילה ימשמש במעשיו. לכאורה, תוך כדי הדברים עולה לחידוש יפה, תמיד בית הלל היו שונים את דברי בית שמאי לפני כן. אז מי שאומר נוח לו לאדם שלא נברא יותר משנברא, זה בית שמאי. מי שאומר שנוח לאדם שנברא, זה בית הלל. למה ככה? למה בית שמאי אומרים ככה, בית הלל אומרים ככה? אז חשבנו, לבאר על פי מה שמסבירים המפרשים, שלמה נוח לאדם שלא נברא? נמנו וגמרו, כולם יותר עדיף שלא נברנו. כיוון שיש יותר אפשרות להיכשל בעבירות מאשר לעשות מצוות. יש 365 עבירות, ויש 248 מצוות. אז יותר נוח שלא נברא, ואז לא היינו יכולים להגיע למצב של להיכשל לעבירות, מאשר שנברא ולעשות מצוות. בדרך כלל, ברוב התלמוד, בית שמיים מחמירים. בית שמיים אוסרים, אז בית שמיים מוסיפים עוד איסורים. לכן מה בית שמיים אומרים? נוח לו לאדם שלא נברא. כי לפי בית שמיים זה עוד חומרות, עוד איסורים, עוד זה, עוד, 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 עוד. אז לפי בית שמאי עדיף שלא, שב בבית, איך אחד אמר לי, הרב, לא יכול לשמור שבת, לא יכול לשמור שבת, קשה, חברים, יוצא, טלפון, ניסיונות, עניינים, רעב. אמרתי לו, תתחיל את השבת, תעשה קידוש, תגמור בקבוק ויסקי, ותישן כל השבת. למה? אם תהיה ער, בטוח תחלל. בטוח תחלל. הוא נוסע, הוא מדליק אור, אומר, אין, לא יכול. אמרתי לו, תעשה ככה, מה אתה תבטל? בסדר, תבטל תפילה, אתה צודק. אבל מה עדיף, תפילה או חילול שבת דאורייתא? הוא יוצא למועדון עם חברים שם, שותה לשכרה. אמרתי לו, תשתה בבית. אתה הולך למועדון, חילולי שבת, פריצות, כל הזוועות, תשב בבית, שתה. אין בעיה. ככה לפחות לא תשרף בגיהנום. אני לא יודע איזה גן עדן יהיה לך, אבל לפחות גיהנום לא יהיה לך. אז לכן בית שמאי באו ואומרים, נוח לו לאדם שלא נברא מי שנברא. באים בית הלל אומרים, מה לא? אנחנו רוב המקומות מקלים, מותר. אז נוח לאדם שנברא. אבל פה הסכימו בית הלל לבית שמאי. למה? כי באמת, 248 מצוות ו-365 עבירות. אבל מה? לכולי עלמא. עכשיו מי שנברא יפשפש במעשיו. מה זה פשפוש? יחפש את המעשים שלו, יחפש. עשיתי היום מעשה טוב? וואי, עבר לי יום בלי חסד. יום בלי חסד, מה אני אעשה? יום בלי חסד. עבר על היום בלי צדקה, עבר על היום בלי תורה, עבר על היום בלי שיעור תורה, יום בלי זיכוי הרבים. זה נקרא יפשפש. וואו, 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 הלך לי היום. זה נקרא פשפוש. מה זה ימשמש? ממשמש, זה כמו שבן אדם ממשמש לפעמים את העצמות. בודק אם יש בהם איזה לחלוכית, איזה טעים, או אדם ממשמש ובודק. כשקונים בהמה, ממשמשים לה בירכיים, ממשמשים לה בגב, בבטן, יש שומנים, שווה לקנות את הכבשה הזאת, הכבש הזה או לא. הוא בודק, שווה או לא שווה. זה נקרא משמוש. אדם קונה אבטיח, דופק עליו, דופק. לא משנה שהוא לא מבין בכלל. אבל הוא חושב שאם ישמע איזה צליל, איזה ניגון, אז הוא יבין, זה טוב, זה לא טוב. למה? זה נקרא ממשמש, לפי הצליל, יש כאלה באמת יודעים, אבל יש כאלה סתם, אתה רואה אותו דופק, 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 דווקא מה שלא טוב לוקח. אתה אומר לו, הלו, זה לא טוב. לא, לא, יש לזה צליל מיוחד, זה סימפוניה גרמנית. איזה סימפוניה? זה אבטיחים, מה אתה דופק? אנשים לא מבינים, אבל דופקים. זה נקרא ממשמש. ימשמש במעשה. גם אם עשית איזה מצווה, תבדוק את המצווה הזאת. כמה אחוזים המצווה הזאת לשם שמיים? כמה אחוזים עשית בשביל הגאווה שלך? כמה אחוזים עשית למען אלוקים? וכמה אחוזים עשית כדי שיסתכלו עליך? זה נקרא ימשמש. אז גם פשפוש וגם משמוש. לא מספיק דבר. אבל פה אם אנחנו נשים לב, הוא הולך קל עם הבן שלו. ותפשפש במעשיך. הוא לא מדבר על משמוש. למה? כי הוא מדבר על זה שהאדם צריך לפשפש במעשים אם הוא עשה עבירות או מצוות. זה עוד השלב לפני המשמוש. משמוש, זאת אומרת, יש מצוות, צריך למשמש בהם, לבדוק אותם. פשפוש זה לפשפש ולבדוק את הדבר. ולכן, וכיוון שהוא פה מדבר על זה שהאדם יפשפש וימצא כל ימיו בתשובה,
כמו שאומרת הגמרא בשבת דף קנ"ג עמוד א', שכאשר האדם מפשפש במעשיו בכל יום, הוא זוכר את המעשים שלו. ואז הוא משים לליבו את החסרונות, ומיד שב ותשובה. אבל אם הוא ימתין כמה ימים, מחכה, אחרי שבועיים, וואי, לא זוכר מה עשיתי, כן עשיתי. אז לכן גם את זה, האדם כל יום, בבוקר ובערב, צריך לבוא ולעשות את הדבר הזה, ומיד, זה גם חלק ממעלת הזריזות שכותב המסילת ישרים. על זה יש סיפור שהיה לרבי אלימלך מליז'נסק ורבי זושה מנפולי, היה להם אח, קראו לו רבי אליעזר. אבל הוא היה בעל מקולת. בעל מקולת, אמרו בוא נלך לאח שלנו, נוסיף לו אולי קצת חידושים, קדושה, תורה. טוב, ראו, באו ועקבו אחריו, כלום, הבן אדם כל היום, קמח, תפוחי אדמה, ביצים, חלות, תרנגולים, זהו משהו מוכר, הבן אדם הראש שלו, אבל מה, ראו אותו מדי פעם, כל כמה זמן, הולך, עוצר, חושב משהו בפנקס, חוזר, עוצר. בואו, אנחנו צריכים לשאול אותו, סוף הערב, באו אליו ואמרו לו, תגיד לי, מה, ראינו, עקבנו אחרי כל היום, אתה לא כזה צדיק גדול, אבל מה אתה עושה כל רגע בפנקס? אמר להם, אני, כל רגע שאני חושב שעשיתי איזה עבירה, או משהו לא הגון, או משהו לא הכי בסדר, שכחתי לרגע מהקדוש ברוך הוא, אני רץ ישר כותב בפנקס. הוא לא ומה? אומר, ובערב, אני יושב על הרצפה, בוכה, עם הדמעות, עד שלא נמחה כל הדף מהדמעות, לא הולך לישון. אמרו לו רבי אלימלך ורבי זושה, באנו ללמד אותך ונמצאנו למדים, אשריך. התמימות, הפשטות. זה נקרא, אדם ישר בא ועושה. אנחנו היום נלמד מה הכוח של התעוררות של חשבון נפש אמיתי אחד. חשבון נפש אמיתי אחד. שבעצם הוא היה חשבון נפש אבל מחלחל ועולה עד השיטין. זאת אומרת, עד העומק שבעומק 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 שבעומק. אנחנו נלך אחורה בתקופה של יואש מלך יהודה. יואש מלך יהודה מלך מ-797 עד 836 שנים לפני הספירה. הוא היה הבן של אחזיה מלך יהודה. וזכריה הנביא היה בנו של יהוידע הכהן. זכריה הנביא בא ומוכיח את עם ישראל. והנביא בספר דברי הימים ב' פרק כ"ד פסוקים י"ז כ"ב מתארים אחרי מות יהוידע שהיה הכהן הגדול, באו שרי יהודה והשתחוו למלך, אז שמע המלך עליהם, ויעזבו את בית השם אלוקי אבותיהם, ויעבדו את האשרים ואת העצבים, עבודה זרה. ויהי קצף על יהודה וירושלים באשמתם זאת. וישלח בהם נביאים להשיבם אל השם. ויעידו בם ולא האזינו. שולח אנשים, רבנים, תבואו, זה מספיק כבר לעבוד את התינופות. מספיק כבר עבודה זרה. שולח, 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 שולח. שום דבר. ורוח אלוקים לבשה את זכריה בן יהוידע הכהן. הוא הבן של הכהן הגדול הקודם. ויעמוד מעל העם ויאמר להם, כה אמר האלוהים, קבל נבואה, למה אתם עוברים את מצוות אדוני ולא תצליחו? כי עזבתם את אדוני ויעזוב אתכם. הוא אומר כלל, אתם עוזבים את אלוקים, אלוקים יעזוב אתכם. למה אתם לא מבינים את זה? וכשאלוקים אומר, דוד המלך אומר, הסתרת פניך, הייתי נבהל. אם רק הקדוש ברוך הוא לרגע אחד, לרגע אחד, מסתיר את הפנים, הייתי נבהל. אז יש פה בעיה. אתם רוצים לבוא ושאלוקים יסתלק מכם? כי עזבתם את השם ויעזוב אתכם. מה קורה? ויקשרו עליו וירגמו אבן במצוות המלך. המלך אומר, מה הוא מבלבל לנו במוח? אין לי כוח לשמוע אותו. איפה הורגים אותו? בחצר בית השם. בחצר בית השם. בתוך בית המקדש. ולא זכר יואש המלך,
החסד אשר עשה יהוידע אביו אמו, כמה שהוא היטיב איתו, ויהרוג את בנו. וכמותו, לפני שהוא מת זכריה, אמר, ירא השם וידרוש. הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תנקום את נקמתי. תנקום את נקמתי, ובאמת הגיעו חיל ארם, והרגו את המלך. יואש, עוברים 252 שנים. 252 שנים, ככה מספרת הגמרא בגיטין דף מזיין עמוד ב', בסנדרין דף צדיק וב עמוד ב', מגיע נבוזרדן להחריב את בית המקדש. הוא מגיע להחריב לירושלים, הוא נכנס לבית המקדש, הוא רואה דם תוסס. שואל נבוזרדן, מה זה הדם הזה? אומרים לו, זה דם של פרים ואלים, אתה יודע, הקורבנות פה כל הזמן. הוא אומר, כן, אבל למה האדם קופץ? אומרים לו, ככה זה. אמר, טוב, תביאו פרים, שוחט. לא, זה לא אותו דבר. תביאו אלים, לא. אומר להם נבוזרדן, אם אתם לא תגידו לי מה זה, אני אסרק את בשרכם במסרקות של ברזל. אמרו לו, טוב, היה לנו כאן, זה חגיה לפני 252 שנים. הוא גם היה כהן, הוא גם היה נביא. והוכיח את עם ישראל. אומר המדרש דבר מפחיד. שבע עבירות עברו ישראל באותו שעה. הרגו כהן ונביא ודיין ושפכו דם נקי וטימו את העזרה ויום השבת ויום הכיפורים היה. זה לא שסתם הרגו אותו. יאללה, התעצבן, דקר אותו. שבע עבירות הרגו. 252 שנים הדם של זכריה לא שוקע. זכריה ביקש את הנקמה. אמר, ריבונו של עולם, אני באתי להחזיר אותם בתשובה. מה באתי בשביל כבודי? מה קורה? יש המשך לזוועה הזאת. מיד, איך ששמע את זה נבוזרדן, הביא 80,000 פרחי כהונה. ושחט על הדם של זכריה, ולא נח. והיה אדם בוקע ועולה עד שהגיע לקברו של זכריה. מסלול! ועוד הביא סנדרי גדולה וסנדרי קטנה ושחט עליו ולא נח. באותה שעה בא אותו רשע וזועק על אדם. ואמר לו, במה טוב אתה ומה הדם שלך עדיף מדמם של אלו? רוצה אתה שאעבד כל אומתך בגללך? אמר לו, אם אתה לא נרגע פה, אני שוחט את כולם. איי איי איי, ומה קרה? במדרש, מדרש זוטה, באיכה, פרשה א', גם הובא המעשה הזה. וגם בילקוט שמעוני איכה, רמז, תף תף רש כף זין. ונבוזרדן הולך והורג והורג. והורג, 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 בלי הפסקה, כדי להרגיע את הדם של זכריה. אחרי שנבוזרדן צועק על אדם, מספרים חז"ל, שקט אדם. באותה שעה נתמלא הקדוש ברוך רחמים ואמר, ומה אם זה רשע בן רשע ואכזרי, ועולה להחריב את ביתי, נתמלא עליהם רחמים? הרי מה הוא אומר? הוא אומר לאדם, אם אתה לא נרגע, אני שוחט את כולם, מה אתה עדיף מהם? אז אני שכתוב בי על רחום וחנון, ורחמיו על כל מעשיו אני לא ארחם, באותו שעה רמז הקדוש ברוך הוא לאותו דם, ונבלה במקומו. מספרת הגמרא בגיטין שנבוזרדן הזה, קיבל את הטראומה של החיים שלו. ממה? לא מהמאות אלפים שהוא הרג. אמר נבוזרדן, כזה דבר, דם,
שהורגים לא מוכן לשקוט. לא מוכן להירגע. לא מוכן לעצור במשך 252 שנים. כמה אנשים אני הרגתי? כמה אנשים אני זה שבאתי ועשיתי פה את הזוועות האלה? כמה אנשים עד שהגיע לירושלים? הרי נבוזרדן הוא לא היה אדם נחנח. הוא היה שר הצבא. שר הצבא שם במלכות אז. זה היה אנשים נוראים. אנשים אכזרים. אנשים שהיו יותר הורגים מאשר אוכלים ארוחת בוקר. ופתאום הוא בא ומתרגש. ממה הוא מתרגש? מדם? מה הרגש של הדם? ממה יש לך להתרגש? אתה מתרגש מדם? הרי אתה לא מפסיק לראות דם. אתה יותר רואה אנשים מתים מאשר אנשים חיים. ספר את הגמרא. בהי שעתה, הגמרא בגיטין ומזיין עמוד ב', הרהר תשובה בדעתו, ואמר, ומה אם על נפש אחת כך, אני שהרגתי כל כך הרבה נשמות, כמה, כמה, כמה נקמות הם ירצו אותם הנשמות. כמה? המחשבה הזאת של החשבון נפש הזה, אומרת הגמרא, ערק, ברח, שלח שטר לבית שלו, צדרו את כל הכספים, אני לא חוזר, התגייר. גר צדק. אנחנו רואים כאן שתי נקודות. נקודה אחת, מה זה כוח של חשבון נפש לרגע אחד? לעצור לחשוב רגע איפה אני נמצא. ודבר שני, גם אדם הרוצח ההמונים הכי גדול. אם אנחנו נגשים את זה לרגע, אם היטלר היה מתגייר. מה אתה אומר? היטלר מגיע, שלום, ארגון בעזרת השם, שמעתי אתם מגיירים. מוכן לשלם. גיור אמיתי. נבוזרדן לא פחות מהיטלר. אם לא יותר, הוא שחט בעצמו, זה לא שלח שליחים, עניינים. מה זה כוח של אדם שמתגייר? אומרת הגמרא, גר צדק. אל תתייאש אף פעם, לא משנה מה עשית. אתה יכול תמיד לפתוח את החיים חדש. חדש. הקדוש ברוך הוא לא סותם את הבחירה לאף אחד. אבל זה כוח של התבוננות אחת. כוח של רגע אחד של מחשבה שיכול לבוא ולהפוך את האדם בבת אחת לדרגות גבוהות. דוגמה לזה, יש סיפור על הרב חיים טירר מצ'רנוביץ'. הוא היה בין השנים 1760-1817, לפני כ-200 שנה. הוא היה מאחד מהתלמידים של המגיד ממזריץ', של רבי יחיאל מיכאל מזלאטשוב. עיקר הספר שלו זה באר מים חיים. הוא היה כל החיים שלו, סידורו של שבת, יש לו ספר, מדבר על השבת ועל קדושת השבת, וכל הזמן שבת, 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 שבת. וסיפורי חסידים מסופר, שהוא היה הולך ואוסף בימות היריד. היריד, ואנשים עובדים שלוש שבועות, זה היה הזמן של היריד, מזה עושים כסף לכל השנה. אז הוא היה לפעמים מגיע לשם, בן היריד אוסף כספים בשביל פדיון שבועים, בשביל נזקקים, בשביל ישיבות. למה? יותר קל לאנשים. עכשיו עשו 100,000 דולר בעסקה. תן את המעשרות. הוא היה עובר ממקום למקום. אבל מה? היה קבוצה של אנשים שהתפקיד שלהם היה חוץ מהמסחר. לעשות צחוקים, ליצנים. היו מגיעים בסוף היום,
מדברים, לשון הרע, בדיחות, גסויות, עניינים, לשם הוא לא היה מתקרב אף פעם. ראש הפאור של כל הקבוצה הזאת, שהיה מנהל את כל המשחקים, את כל הבעיות, את כל העניינים, היה אחד בשם הרשלה. הירש, הירש זה צבי ביידיש. הרשלה הזה היה אדם גס והמוני, רחוק מתורה ומצוות. כולם ידעו, עם הרשלה בשטח, אתה לא יכול להתפלל, אתה לא יכול ללמוד, אתה לא יכול כלום. רק צחוקים כל הזמן. צחוקים כל הזמן. לא משנה אם אתה אדמור, לא משנה אם אתה רב, לא משנה אם אתה רבנית. הרשלה בשטח, הרבנים במתח. אין מה לעשות. טוב, אז הוא ידע, רבי חיים הזה ידע, לא מתקרבים לאזור הזה. אומר, מה, אני אלך לשם כדי שיבזו אותי? מספיק יש ביזיונות גם ככה. מה, לא צריך להכניס את עצמי לביזיונות. אחד הפעמים, הוא עבר מאחד לשני, לאסוף כספי פדיון, היה מקרה של פדיון שבויים. משפחה שלמה שהפריק זרק אותה לבית האסורים, ואם לא, ימותו שם בבית האסורים. אם לא ישלמו את כספי הפדיון. ואז עלתה למחשבה, אולי אני כן אלך הפעם, אולי לקבוצה הזאת, הם שם עשירים גדולים, כל הליצנים האלה. אולי, אולי, אולי... הוא אמר, אני אנסה, מקסימום יהיה לי כפרת אבנות, או צדקה או כפרת אבנות, בכל מצב אני אצא מורווח. הוא מתקרב אליהם, והוא רואה מי באמצע? הרשלה, וואי, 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 וואי. הוא אמר, אם לפחות הרשלה לא היה בשטח, היה אפשר לדבר איתם, אבל הרשלה, כזה דבר, איך מסתדרים עם הקליפה הזאת, עם הפגרה הזה? איך מסתדרים איתו? איך שלה ראה אותו? עצר באמצע הבדיחה. קרא לרב, כן רבי קדוש, מה אתה רוצה? כולם כבר עם השפתיים בחיוך, יודעים שהולך להיות עכשיו איזה קטע חזק מאוד. זה בן אדם שלא יודע להיות רציני. אמר לו רבי חיים, אני עכשיו עוסק בפדיון שבויים, אנחנו צריכים 150 אלף מטבעות, זהב, כדי להוציא את כל המשפחה, אם לא, הם ילכו לאבדון. ילכו לאבדון. מוות ביסורים נוראים, ברעב, בצמא, בקור, עם הכלבים. איך שאני שומע את זה? הולך לקרקרה שלו, הייתה סגורה, נעולה, פותח, מוציא תיבה גדולה. אומר לו, רבי, יש כאן את כל הרווחים שעשיתי בכל החודש. 150 אלף מטבעות. קח את זה לפדיון. כולם היו בטוחים שהולכים עוד רגע להיות איזה בדיחה, למה? הרבי יקפוץ לראות את המטבעות, ואז הוא יבריח, והרבי ייפול. שיהיה קצת שמח, משהו מעניין. אז רבי חיים גם עצמו ידע ואמר לו, אם אתה רוצה לצחוק עליי, לבזות, להשפיל אותי, תשפיל, למה אתה בא ואתה נותן לי אשליה כאילו? אומר לו, רבי, לא, אני אמיתי. אני מוכן לתת לך את כל הכספים. שם את זה בידיים של הרב, רבי חיים עומד, אומר, וואי, וואי, וואי. הוא באמת נתן לי. פותח, רואה שיש שם המטבעות ולא קרטונים ולא אפונים ולא גזר, ולא איזה חתול שיכול לקפוץ. מטבעות אמיתיות מסודרות. אומר לו, לא הרשלה, אתה בטוח? אומר לו, רבי, כן. באותו רגע רבי חיים התחיל לפקוד ואמר לו, אני מברך אותך שתזכה להרגיש את קדושת השבת. כמו שאני מרגיש. הרשלה אמר אמן, הוא לא יודע מה זה בשבילו שבת. שבת זה קצת קלפים, קצת משחקים, וודקה, ערק, עוד כמה בדיחות, הולכים טייל קצת, משחקים עם החמורים, עם הסוסים, זה לא משהו רציני. אמר אמן, אמן. אמר לו, בזכות ההתעוררות הזאת, שתפסת את עצמך הרגע, יהיה לך התעוררות של קדושה מיוחדת כל שבת. זה היה יום ראשון בשבוע. והרשלה רואה, כל יום שהוא מתקדם, מאותה ברכה של רבי חיים, לקראת שבת, הוא מתחיל להרגיש משהו לא מובן. רגשות של קדושה, שהוא לא יודע להכיל אותם. מיום שלישי הוא מתחיל לקנות בשר לכבוד שבת, יום רביעי. לפני כן איזה, לא חושב בכלל. יין משובח, פינוקים, עוד יום. אומר, וברגע שמגיע יום שישי,
הקדושה כל כך חופפת אותו, הוא מקבל רעד בידיים, רעד מהקדושה. כל שעה שמתקרבת השבת, הנשימה שלו בקושי מוסדרת, ובשקיעה הוא מרגיש כמו איזה זרם חשמלי שנכנס לו, מרגיש את כניסת הנשמה היתרה. וכל השבת הוא כאחד משרפי מעלה. כל הלילה, כל שבת בלילה, לא מצליח להירדם מהקדושה של שבת. כל האוכל, הכל שירי שבת, קדושה. אנשים אמרו, בוא נזה נהיה שחקן, בטח הולך לעשות לנו הצגה. כנראה הזמינו אותו. זה פסטיבל. להיות אדמור, אז הוא עושה תחרות, עושה משחק, עושה דברים כדי שיבחרו במקום ראשון. אבל זה שבת ועוד שבת, והרשלם מרגיש שהוא הולך ומשתגע. למה? איך שיוצא שבת זה כמו בלון שפיצצו אותו. בבת אחת. יוצאת הנשמה היתרה, איך אומרת הגמרא? שבת והיא נפש, והיא עבדה נפש. אז יש אנשים שלא מרגישים את הכאב במוצא שבת. אתה לא יודע, יצא שבת, לא יצא שבת. הצדיקים לא צריכים שעון לדעת אם יצא שבת או לא. מרגישים. מרגישים. אבל יש בן אדם, הוא לא יודע איזה יום. רגע, יום שבת או יום שלישי? הוא מתעורר בבוקר, הוא מגיע עם תפילין לבית כנסת. הלו, שבת היום. לא שמת, נכון, וואי. אדם לא יודע. אומר, הצדיקים הגדולים? קדושי עליון? מרגישים כל שנייה, ברגע שהם יודעים ש... הפסיקו את ההרגשה, עכשיו יצא שבת. והוא מרגיש את הכאב, הוא משתגע. ואז שבוע אחר כך עוד פעם, ראשון, מראשון עד יום שישי, לקראת שבת נחשפה נפשי. אחרי שלוש שבתות, הוא חיפש את הרב הזה, את רבי חיים הזה. רבי, קח ממני את הברכה או קח את נשמתי. אמר לו, למה? אמר לו, אני מרגיש משוגע. הוא רועד, אומר, מוצא שבת, אני חוזר ישר לתומעה שלי, לפגר שבי, לבדיחות, לגסויות, למה? אומר לו, רבי חיים, אני לא יכול לקחת לך את הברכה. הברכה כבר ניתנה. אבל אני אלמד אותך איך להיות. איך להיות. כל השבת ראוי לקדושת השבת. הפך אותו לחסיד שלו. חזר בתשובה. אנחנו רואים שלפעמים יש רגע אחד של חושבון נפש. מה עבר להרשלה בראש? בסדר, כל החיים אני מנבל את הפה, אני לא בדרגות, אבל רגע אחד של תפיסה, כמו שעלה לנבוזרדן. רגע אחד של ריבונו של עולם, אני מוכן לבוא ולהקריב את הכסף, את החיים, את היוקרה, את הכבוד, את הכל. בשביל רגע אחד של חשבון נפש. זה מה שאומר הרמב"ן, תפשפש במעשיך בבוקר ובערב. החשבון נפש הזה יבוא ויתפוס לך את החיים. החשבון נפש הזה יבוא ויעצור אותך ממרוץ הזמן. הוא יבוא ויהפוך אותך לאדם אחר. אבל אדם שהוא בלי חשבון נפש, אכול ושתו כי מחר נמות. אין לו הבדל, בוקר, צהריים, ערב, חוטים, עושים. לכן אומר הרמב"ן, ובזה יהיו כל ימיך בתשובה, כל הימים שלך. אל תגיד, אתה יודע מה, אני אחזור בתשובה בגיל 70. אדם עשה עבירה, ישר אחזור בתשובה. כל הימים. ואז מה הוא זוכה? הוא זוכה גם למצווה, מצוות עשה של התשובה. אז זה עוד מצווה. ודבר נוסף, זה לא מחכה שיהיה עוד דבר ועוד דבר ועוד עבירה, ואז יהיה מקטרק. ישר האדם חטא. בשמירת העיניים, בלשון הריבון השולם, סליחה חטאתי. וידוי חרטה, עזיבת אחת קבלה לעתיד. על המקום. ריבון השולם, חטאתי בלשון הרע, אני מתחזק בזה. לא אחכה לכל מיני הזדמנויות, ליום כיפור או משהו. ויהיה רצון שנזכה בעזרת השם לחפר על כל החטאים, ולעשות רצונו של מקום כרצונו, אמן.